שלום, בווידאו זה אני רוצה לדבר על custom adapter עבור list view, שנוכל ליצור list view שיהיה לפי הקסטומיזציה שאנחנו רוצים ב-layout הרצוי שלנו. אז כפי שאנחנו יודעים, כפי שהתרגלנו עד כה, שעשינו list view פשוט, השתמשנו בעצם בשלושה מרכיבים, ב-array או ב-array list, של סטרינגים, array list של סטרינגים או ב-array של סטרינגים, מרכיב ראשון, מרכיב השני זה היה list view עצמו, ומרכיב השלישי שמתווך ביניהם, מקשר ביניהם, זה אותו האדפטר. ברגע שאנחנו רוצים ליצור list view שהוא יהיה לפי הצורך שלנו, אנחנו רוצים לעצב אותו, אנחנו רוצים לתת לו התנהגות שהיא לא סטנדרטית, אנחנו רוצים להוסיף איבנטים לכל מיני אלמנטים על ה-list view, אנחנו רוצים לעצב את ה-list view שלנו בצורה אחרת, שכל איבר ואיבר יראה בצורה אחרת, אנחנו צריכים ליצור custom list view. השלב הראשון שלנו יהיה זה לעצב כל שורה ושורה איך היא תיראה. זאת אומרת, ב-list view הזה שאני מציג כעת, אני רוצה שיהיה לי בכל שורה ושורה, אני מעוניין שיהיו לי, יהיה לי text view ו-edit text בכל שורה ושורה. זאת אומרת, אם יהיו לי 10 אלמנטים, 10 פריטים ב-list view, אז יהיה לי 10 שורות של, שכל אחת מהן תכיל text view אחד ו-edit text. לאחר שהצבתי את כל שורה ושורה שלי, אני צריך לכתוב את האדפטר. אבל לפני שאני אכתוב את האדפטר, אני צריך ליצור קלאס שיכיל את ה... אני צריך ליצור קלאס שיכיל בתוכו את הדאטה שתהיה עבור כל שורה ושורה. זאת אומרת, אם בשיטה הקודמת היה לי רק סטרינג אחד שהוא היה הדאטה שיוצג בכל שורה, כאן יהיה לי מידע שהוא קצת יותר מורכב. במקרה שלנו לקחתי פרסון עם סטרינג ניים, סטרינג אדרס. ואני רוצה, השאיפה שלי תהיה בסופו של דבר שאם נניח יהיו לי 10 פרסונים, אני ארצה שכל פרסון ופרסון ייצר שורה שתכיל text view ו-edit text, והשם הפרטי יהיה לדוגמה ב-text view, והשם משפחה יהיה ב-edit text. זאת אומרת, אני צריך שתהיה לי התאמה בין הגרפיקה, כל שורה ושורה של תוצג בשורה, כשורה אחת מחלק מהליסט ויו, לבין הפרסון ששם אני בעצם מאחסן מידע עבור כל אחד ואחד מהאלמנטים שלי. לאחר שכתבתי את הפרסון ואחר שהצבתי את השורה, עכשיו אני יכול לכתוב את האדפטר. אם קודם אני השתמשתי בארי אדפטר, עכשיו אני בעצם יורש אותו, את אותו ארי אדפטר, ובגלל שזה ג'נריקס, הוא יהיה מסוג, הוא יעבוד עם טיפוס פרסון. אני צריך לממש כאן למעשה שתי פונקציות. הפונקציה הראשונה זה הקונסטרקטור. הקונסטרקטור שלי שעד כה, אם הייתי משתמש ב-array adapter בדיפולט שלו, אז שהשתמשנו בדיפולט באדפטר פשוט, אז העברנו לו את הקונטקסט בתור פרמטר ראשון. הפרמטר השני, ה-layout, איך היא תיראה שורה, לקחנו את אנדרואיד list item, והפרמטר השלישי זה אותו array list שאנחנו מעבירים אותו, שהוא מכיל בתוכו את הדאטה.
בסדר. אדפטר תפקידו לקשר בין הגרפיקה לבין הדאטה. במקרה שלנו, וזאת הפונקציה השנייה שאנחנו צריכים לממש, במקרה שלנו, התפקיד של האדפטר הוא לא רק לחבר בין הדאטה לחלק הגרפי, הוא גם ליצור כל שורה ושורה. הוא צריך ליצור, הוא צריך להיות אחראי על יצירת האובייקטים האלה. הרי אם נניח יש לנו באדפטר 10 שורות, זה אומר שכל שורה ושורה מורכבת מאיזשהו view שנוצר, ובview הזה יהיו האלמנטים הגרפיים הספציפיים לשורה הזאת. כל שורה ושורה יהיו, במקרה שלנו יהיו שני האלמנטים האלה, מישהו צריך לייצר להם, מישהו צריך לייצר אותם, מישהו צריך לעשות להם ניו. האדפטר הוא אחראי לייצר אותם, הוא אחראי ליצור אותם בפועל, לעשות להם ניו לאובייקטים האלה. יש לנו את הפונקציה getView. הפונקציה getView היא תיקרא על ידי האדפטר ככמות הפעמים שהוא ירצה ליצור שורות עבורם. זאת אומרת, אם יש לנו בארי שלנו 10 שורות, הוא יקרא לפונקציה הזאת 10 פעמים. למה? כי הוא מצפה שהיא תיצור עבורו בכל פעם ופעם את ה-view המתאים. כל שורה ב-list view זה view. List view. הוא מצפה שבליסט הזה יבצרו על ידי הפונקציה הזאת viewים. כאשר מה שחשוב לנו זה שהוא מעביר לנו בכל פעם את הפרמטר position. איזה אלמנט עכשיו הוא מצפה שניצור עבורו. בהתחלה זה יהיה 0, אחר כך 1, אחר כך 2, אחר כך 3, ובקריאה העשירית הוא יעביר לנו 9. אנחנו מתחילים מ-0. איך זה עוזר לי? כיוון שבקונסטרקטור קיבלתי בתור פרמטר את ה-array list שלי, ה-array list שלי הוא גם מסוג person, generics, זה אומר שתמיד נמצאים אצלי בתוך הקלאס הזה כל הנתונים. ואני יכול על ידי הפוזישן לדעת על איזה נתון כרגע הוא מצפה שאני יחזיר לו אותו. הוא מצפה שאני גם אצור לו על ידי השורה הזאת, על ידי המנגנון שנקרא inflator, שהוא לוקח, הולך על אותו layout שיצרנו קודם פה, resource layout line, resource layout line. הוא לוקח אותו, את הקובץ XML הזה, ויוצר view. יוצר view, אני יודע מה הפוזישן, אז כאן נוצר לי view ריק. כאן יש לי את הפוזישן, איזה דאטה כרגע אתה צריך ליצור, איזה איבר בדיוק. ואז, דבר ראשון, אחרי שנוצר לי ה-view, אני רוצה לקבל הפנייה לתוך הטייטל שנמצא שם בתוך אותו view חדש, לתוך ה-edit text שנמצא שם ב-view החדש. בואו נתעלם רגע מהשורה הזאת, תרף נחזור אליה. הפניות לאותם אלמנטים גרפיים, אני דורך, שם בתוכם את הערכים מתוך ה-array list שלי. בעזרת הפוזישן אני שם את השם שנמצא לי שם. זאת אומרת, הפעם הראשונה שהפוזישן 0 הוא קורא לפונקציה הזאת, נוצר לי האינפלייטור, יצר לי את האינפלייטור, יצר לי את ה... נוצר, יצר לי את ה-view עצמו. ה-view עצמו, אני דרכו מגיע לאלמנטים שבתוך ה-view עצמו, ושם לתוכם את הערכים מתוך ה-array, ועושה return view. מה שקורה בפועל זה שלאחר שדרכנו את האדפטר שיצרנו אותו, ואנחנו עושים set adapter לאותו list view, אנחנו מקבלים 10 קריאות, במידה והיה לנו 10 אלמנטים בתוך ה
הרי ליסט 10 קריאות שיוצרות view ושמות בתוך ה-view הספציפי הזה את המידע הספציפי הזה של שמתוך ה-array list. שורה הזאת היא בעצם, יש לי אפשרויות נוספות, כיוון שיש לי כאן גישה לכל ה-view, לכל אותה שורה, אפילו לשים כאן event על הטייטל, לדרוך אותו ב-on click, ולהדפיס בטוסט את אותו ID שנמצא כרגע, את אותו שם שנמצא ב-view הזה, ה-view הספציפי שנוצר. כדי ליצור את אותו, כדי להשתמש בזה, אנחנו נעשה את אותם שלוש פעולות שעשינו, שיצרנו אדפטר בליסט ויו, אותו אדפטר בשיטה הקודמת. בהתחלה יצרנו כמובן את הארי ליסט, שמנו פה, הוספנו כמה שורות לאותו ארי ליסט. לאחר מכן יצרנו את האדפטר, אבל את הקסטום אדפטר שלנו, העברנו לו את הקונטקסט, העברנו לו את הארי ליסט, ועשינו סט אדפטר סט אדפטר עשינו ל-list view שנוצר. עד כאן הווידאו בנושא זה, נתראה בווידאוים הבאים.